אוקיי, אז אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי ככה לכמה תמונות מקמפינג שעשיתי לפני, זה קיץ 2017. ומה שמעניין בקמפינג הזה זה שהחלטתי לצאת לקמפינג ממש ממש לא מתוכנן, אלא פשוט מה שהחלטתי לעשות זה לקחת את המכונית, לצאת לטבע, ומה שיהיה יהיה. כלומר, לא ידעתי איפה אני אשן. בוקר טוב, אודי. ירון. בוקר טוב. לא ידעתי לאיזה נחל אנחנו הולכים. שום דבר, איזה טיול אנחנו הולכים לעשות. לחלוטין ספונטני, המסנו... מרוב שזה היה ספונטני, אני מדבר איתכם בין החלטה לצאת לקמפינג לבין לצאת לקמפינג משהו כמו שעה. שכחנו גם לקחת כל מיני דברים. הסתדרנו, היה כיף בכל מקרה. פה הסטינג שלנו, האוהל, פה את הלחצלת הקטנה. טיול התחיל בפקק עצום שעיכב אותנו, זה לפחות שעתיים, שהייתי צריך לריב עם ירון ולשכנע אותו. לשכנע אותו, אוקיי? לאכול במסעדה של המבורגרים. עכשיו הוא אוהב המבורגרים, אבל הוא רצה מקדונלדס, והיה פשוט פקק מטורף. אמרתי, נעשה איזה 40 דקות הפסקה במסעדה, אולי קצת ירד העומס. בסוף אכלנו באיזושהי מסעדה ממש טובה. המשכנו משם לחוף בית ינאי. תכנון המקורי היה להמשיך צפונה יותר, רצינו ממש להגיע עד הכנרת, ולישון אולי ליד הכנרת, אבל פשוט תנועה. אני חושב שלקחנו לנו להגיע לחוף ינאי אולי איזה שעתיים, אולי שעתיים וחצי. נסיעה שבדרך כלל לוקחת 40 דקות, 50 דקות. אז בחוף ינאי עצרנו ושם עשינו את הקמפינג. משם המשכנו בבוקר לחיפה, הלכנו לסרט, הסתובבנו קצת בעיר חיפה, בילינו בבוקר בחוף ינאי. תראה את המרשמלו שלך? אוקיי, מרשמלו. עם גז. אודי, אתה רוצה עוד מרשמלו? כן. ובערב ישנו פשוט בצורה ספונטנית. בחוף הים בחיפה, מקום לא מסודר, הרבה בעיות שגם כן היו בגלל איזשהו פשלה שבקולנוע נתנו לנו כרטיסים לסרט לילדים, למרות שביקשתי במפורש מדובב, משום מה הם שמו אותנו בסרט לא מדובב, אז היינו צריכים לצאת מהסרט, לחכות את זה 40 דקות שעה, ואז להיכנס לסרט שאחריו, שהיה מדובב. מה שעיכב אותנו, ואז נכנסנו ללילה, וכבר המקום שרציתי לנסוע אליו לקמפינג, זה היה רחוק מדי לנסוע בחושך ולהתארגן, אז פשוט נסענו לחיפה וישנו על חוף הים בחיפה. לא יודע, יכול להיות שיכולים לבוא פקחים, מעיף אותנו משם, לא היו שם הרבה אוהלים, היו שתי אוהלים לידינו, במרחק יחסית גדול. וזהו, משם המשכנו לנחל, ספציפית כרגע, עכשיו, בזמן שאני מצלם את הוידאו, אני לא זוכר איזה נחל זה היה, אני אראה לכם תמונות שלו. אז זהו, המשמעות של מה שרציתי להעביר בווידאו הזה זה שלפעמים אתם יכולים לעשות אחלה של טיולים ויופי של קמפינגים בספונטניות מלאה, בלי תכנון. שלא מתכננים, אז חלק מהדברים יוצאים במקרה טוב, חלק מהדברים יוצאים במקרה רע. מה עוד שיש היום כל כך הרבה אפליקציות, כלומר לא צריך את התכנון הזה, יש את Waze, את טיולי, Easy וכל מיני אפליקציות אחרות. שאתם, ושלטים לאורך הדרך, שפשוט אפשר לפעמים להיכנס ככה בלי לחשוב ובלי לדעת. אנחנו במסעדת הארזים אשר בשלומי. אני מאוד ממליץ למסעדה הזאת, ממש קרוב גם למסלול. אחלה קמפינג ואחלה כזה רעיון, למי שחושב שכל דבר צריך תמיד לתכנן מראש. אז זהו, תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.